הבאים לפודקאסט שלנו, הכל קשור. אנחנו בפרק 9. וואו. כן. הפודקאסט הזה מדבר על אורח חיים בריא ואיך לטפל בגוף שלנו בעזרת כלים מהרפואה המשלימה. אנחנו פל ויובל, אנחנו שתי נטורופטיות, שאנחנו מדברות על איך אפשר להסתכל על הגוף שלנו קצת אחרת ולהקשיב למסרים שהגוף שלנו מנסה להעביר לנו דרך בעיות רפואיות. נכון מאוד. אז מה שלומך? בסדר גמור, אני מרגישה שהבאנו היום, בישלנו פרק מעניין במיוחד. כן, אז היום הפרק שלנו ידבר על איך לפנות בצורה נכונה לבינה המלאכותית, כשאנחנו רוצים לשאול אותו איזושהי סוגיה רפואית. הבינה היא אמנם כלי חכם שעוזר לנו לשאוב מידע מכמה מקומות, אבל באותה מידה זה יכול להיות קצת בעייתי, כי יש בעיית מהימנות. אנחנו לא יודעים איפה הוא לוקח, איך הוא לוקח, איך הוא מסדר את זה, קצת מחרטש, בהתאם לשאלות שלנו, נדבר על כל הבעיות, על כל הסכנות, ומה לעשות כדי לפתור את הבעיות האלה. ובעצם המטרה שלנו זה, אם אתם כבר פונים לבינה מלאכותית, אז לפחות תעשו את זה חכם, ואנחנו נלמד אתכם איך עושים את זה היום. כן, אני חושבת שגם אני וגם את נתקלנו בהרבה אנשים שפונים לבינה המלאכותית, בהתייעצויות ובשאלות על הבריאות, על התפריט, על מה לאכול, על מה לקחת, איזה תוספים, איזה תרופות, מה המדד הזה בבדיקת דם אומר, וכו' וכו' וכו'. ובעצם מטרת העל, אני חושבת, של הפרק הזה, זה להבין מתי סבבה לשאול את ה-AI, מתי עדיף שלא, ואם כבר שואלים את ה-AI, אז באמת איך לעשות את זה נכון. בדיוק, לכן אנחנו פה, ואנחנו נתחיל מהחליטה שלנו. כמובן. אז בסימן הבינה מלאכותית, שימוש במסכים וכו', הבאנו לכם צמח שעוזר קצת לכאבי ראש, למיגרנות, הוא נקרא טנסטום, ליקטתי אותו בגיאורגיה, הוא ממשפחת החרציות, והבאנו קינמון, ציילון, כדי שקצת ימתיק לנו את החליטה, שיהיה לנו טעים. בכללי, כל חליטה שתשימו בקינמון, זה קצת ישפר את הטעם. נכון מאוד. יופי, כן, אז בהצלחה כל... כן, זה שקר עם הכפית. כל צמח שמלקטים אותו הוא קצת בתוך עצמו. נתקע בתוך עצמו. טוב, אז באמת בפרק הזה אנחנו רוצות רגע להגיד, למנות מה הבעיות עם האלגוריתם. זה יעבוד. תסתדרי עם החליטה, תביא את הכפית, אני ארבב בזמן שתספרי לנו מה הבעיות עם האלגוריתם. אז בואו נתחיל בעצם מהדברים הקצת יותר מובנים מאליהם, וניכנס אחר כך יותר לעומק. בעצם אני חושבת שהבעיות המרכזיות של התייעצויות עם ה-AI בנושאי בריאות, ואני אגיד שכשאנחנו מדברות על AI, אנחנו מדברות על כל הכלים למיניהם, אם זה הצ'אט, ג'ימיני, קלוד, whatever, אז הבעיות המרכזיות הן כאלה. קודם כל, יש את החנפנות של האלגוריתם. זאת אומרת, האלגוריתם, בין אם זה באמת לא משנה איזה מנוע זה, מיועד להשאיר אותנו בתוכו, להשאיר אותנו ככה קהל. ולכן הוא תמיד ירים לנו. תשאלו אותו, האם כדאי לי לקחת קורקומין, והוא ישר יגיד לכם, וואי, בטח, איזה רעיון מעולה, חשבתם על זה לבד? ולא בהכרח את התשובה המדויקת, כי הוא תמיד יבוא להרים. עוד משהו שנתקלנו בו הרבה, זה היעדר התמונה המלאה. זאת אומרת, אנשים שואלים את הצ'אט, האם כדאי לי לאכול ככה וככה, אבל לא כותבים אם יש להם מחלות רקע, אם יש תרופות שהם לוקחים באופן קבוע, איך נראה אורח חיים שלהם, זאת אומרת, לא נותנים את כל התמונה, אלא רק שואלים משהו מאוד, פרט מאוד קטן וספציפי. עוד דבר שאנחנו כאילו יודעים על הבינה המלאכותית, אבל לא תמיד לוקחים את זה בחשבון כשאנחנו מתייעצים איתה, זה המקורות שמהם היא לוקחת את המידע. זאת אומרת, אם פעם, כשהיו שולחים אותנו לעשות עבודה בבית ספר, וכולנו היינו נכנסים לוויקיפדיה, והיינו לוקחים בחשבון שלא כל מה שנכתב בוויקיפדיה הוא אמת. כי הוא נכתב על ידי אנשים. כי זה נכתב על ידי אנשים. מהאינטרנט, אין לזה פיקוח. אז עכשיו אנחנו לא לוקחים בחשבון שלצורך העניין ויקיפדיה זה אחד ממקורות המידע של ה-AI. זאת אומרת, ה-AI לוקח את המידע שלו מכל רחבי האינטרנט. זה יכול להיות ויקיפדיה, זה יכול להיות מאמר רפואי, וזה יכול להיות בלוג שמישהו כתב על דעתו לגבי תוסף מסוים. ואז המידע שהוא לוקח הוא לא בהכרח מדעי, מחקרי, אמין, לא בהכרח מידע אמיתי. ועוד משהו שגם חשוב לדעת ב-AI, שגם אנחנו, לכאורה זה כן משהו שאנחנו יודעים, אבל לא תמיד אנחנו לוקחים את זה בחשבון, שהדרך שבה אנחנו מנסחים את השאלה שלנו, הרבה פעמים יכולה להטות את התשובה. זאת אומרת, אם אני אכתוב לצ'אט, היי, יש לי דלקת פרקים, נכון שכדאי לי לקחת קורקומין,
אז הוא יגיד לי, ברור שכן, וואי, רעיון נהדר, ואם באופן כללי אני אכתוב באופן גנרי, האם קורקומין רלוונטי לדלקות פרקים, יכול להיות שפתאום יהיה לו יותר הסתייגויות, שהוא יגיד, כן, תיאורטית כן, תלוי במינון, תלוי בנגזרת, תלוי בזמן ובלה בלה בלה. זאת אומרת, הדרך שבה אנחנו מנסחים יכולה לגרום להטיה של התשובה. כן, וואי, זה מה זה חשוב. והוא ממש יכול לשכנע אותנו את מה שאנחנו כבר משוכנעים, כי באנו אליו עם איזושהי הטיה מסוימת. עם איזשהו רעיון גם. כן. עכשיו, אני רוצה לדבר על מה הסכנות באמת בכל הבעיות האלה, איך זה משליך עלינו. ואני אגיד שאני מרגישה, אני אגיד את זה, אולי זה לא הכי פוליטיקלי קורקט להגיד, אבל מרגישה שאנשים פונים לבינה הרבה פעמים, כי בתוך מסגרת הטיפול הרפואי שהם מקבלים, הם לא שואלים הכל. יש איזושהי תחושה שיש איזה פחד מרופאים, שכזה לא לעצבן אותם, או לא לבזבז את הזמן, כי יש כזה רק איזה 7 דקות עכשיו לשבת איתם, ואז הם פונים לבינה במקום לשאול אותו. עכשיו, הבינה יכולה להגיד דברים אחרים, גם כי אנחנו לא שואלים את זה נכון, גם כי לא הבאנו את כל המידע וכל מה שציינת. אז זה סתם יוצר לחץ ופונים לבינה כשצריך לפנות לגורם רפואי מוסמך. אז זה מהבחינה הזאת. אז הסכנות. כן. הסכנה הכי פחות נוראית, הכי באמת מינורית, זה בזבוז זמן וכסף. תתחילו לקנות שטויות, תתחילו לעשות כל מיני דברים שהוא מציע לכם שלא בהכרח רלוונטיים, או לא בהכרח הם המיין, הם הדבר העיקרי שצריך לעשות. למשל, אליי פנתה אימא, עם ילדה בת 1.8 שנה עם אטופיק דרמטיטיס, שזה אסתמה של האור, והיא שאלה אותי, מה את חושבת, כדאי לי להוסיף מלח למים, זה יעזור? עכשיו, מה המטרה? זאת אומרת, אולי, אבל זה לא הסיבה, זה לא עכשיו יגרום לאטופיק להחלים, בגלל שהוספת מלח למים. זה אולי חשוב, כי באמת חסר אלקטרוליטים במים, וזה יתמוך, אבל זה כזה הצעה די שטחית, ממש בזבוז זמן, כסף והתעסקות. זה מין טיפ כזה על הדרך שלא באמת פותר את הבעיה, אלא רק גורם לך להרגיש שאת עושה משהו. לגמרי. וההמלצות גם יכולות לפגוע ברמה הפיזית. לצורך העניין, באמת להוסיף מלח למים, ולאותה ילדה, או גם לבן אדם מבוגר, יש בעיה שקשורה לבעיות מלחים בגוף נטרן, בעיות כליות, לחץ דם וכו'. אז בגלל שאנחנו לא נותנים את כל המידע, זה יכול להיות נורא בעייתי. עכשיו, יש גם נטייה לבינה לפספס סימני אזהרה, כי הוא יכול לתת לכם להרגיש שהכל בסדר, ואל תדאגו, ותהיו רגועים, ובעצם כן, יש פה משהו שצריך לעורר חשד, ובגלל זה צריך הרבה פעמים עין עם ניסיון. הרי אין לו ניסיון, הוא לא רופא, צריך לזכור את זה, לא רופא, לא נטורופט, הוא שואב את מה שהוא מצא באינטרנט. כן, הוא גם תמיד מסתייג, אנחנו פשוט כזה, כן, כן, אתה לא רופא, הכל בסדר. כן, גם קייסים, הרי מידע של מטופל הוא תמיד מאוד מאוד אישי. יש לך, אתה לצורך העניין, לך יש לחץ דם, כולסטרול ופסוריאזיס. אין הרבה אנשים שיש להם את הדבר הזה, את 3 המחלות האלה ביחד, ואז אין לו על מה לתת לך מידע, כי הוא לא יודע לעשות את החיבור, כמו שגורם מטפל יודע לעשות. אז זה יכול ממש להתפספס, ודבר נוסף, זה בעצם, הוא יכול לחזק הבחנה שגויה. כמו שאמרת שיש בעיה עם ההטיה של השאלה, אז אם אתם תבואו אליו עם שאלה, אני חושב שיש לי קנדידה, ואז אתם תיתנו מלא מלא טענות שיכולות לחזק את זה, אז הוא פשוט יחזק את זה, למרות שלא בהכרח זו הבחנה שלכם. כן. אז עוד פעם חוזר לבזבוז זמן כסף, זה חוזר לזה שזה יכול לפגוע בכם, זה יכול לפספס סימני אזהרה על דברים יותר קריטיים, כי כיוונתם אותו למשהו מסוים. וגם פה זה יכול להיות מסוכן, כי גם אם הוא מחזק לכם את ההבחנה השגויה, אתם מפספסים את מה שיש לכם באמת, ובזמן הזה זה לא מטופל. זאת אומרת, ההתייעצות לא נכונה עם ה-AI, במקרה הטוב והכי פחות גרוע, היא יכולה להוביל לבזבוז של הזמן והכסף שלכם, ובמקרה הגרוע, היא יכולה להוביל אתכם לא לגשת למיון כשאתם צריכים, או לא למצוא את ההבחנה הנכונה, לא לטפל בבעיות שיש לכם. זאת אומרת, במקרה הקל, לא נורא, בזבזתם זמן, במקרה הגרוע, פגיעה בבריאות. כי מספיק שרשמתם לו, אני לחוצה, אז הוא יגיד, אל תלחצי. כן, קודם כל בואי ניקח נשימה ונירגע. בדיוק, ולא, במקום להגיד, זה הזמן להתפנות. את לחוצה בצדק, שהיא למיון. בדיוק. טוב, אז איך פונים נכון לצ'אט? זהו, אז בואו נדבר נכון על איך, נניח שהחלטנו כן להתייעץ איתו, ושאנחנו מבינים שזה לא מחליף גורם רפואי, ושאנחנו מבינים שלא כל המידע אמין, אבל בכל זאת איך אנחנו מוצאים את התשובות כמה שיותר טוב.
אז אם דיברנו קודם על הבעיות, עכשיו הדרך לפנות אל הצ'אט בעצם יחסית הדרך לסגור את הבעיות האלה. אז קודם כל אנחנו רוצים להגדיר את המטרה כשאנחנו פונים. לצורך העניין, אני רוצה תפריט לירידה במשקל. אז זה לא סתם להגיד ל-AI, בא לי לרדת במשקל, אלא צריך להגיד לו כמה אני רוצה לרדת ובכמה זמן. זאת אומרת, להגדיר מטרה שהיא מאוד מאוד ספציפית. אחרי זה לתת לו את כל הרקע הרפואי שלי. להתחיל מהדברים הכי obvious של זה, מין, גיל, גובה, משקל, אבל גם להיכנס להבחנות רפואיות שיש לי, מחלות ברקע, ניתוחים, אלרגיות, מי שבהיריון או מניקה, זה מאוד מאוד קריטי. כמובן לפרט תרופות ותוספים שלוקחים, ובדיוק איזה תרופה ובאיזה מינון וכמה אתם לוקחים, איזה תוסף ובאיזה נגזרת, זה מאוד משנה, דיברנו על זה גם בפרקים הקודמים. לתת לו בדיקות דם עדכניות, זאת אומרת רצוי מהשנה האחרונה. לפרט את אורח החיים שלנו, כמה אנחנו ישנים, באיזה עבודה אנחנו עובדים, איך נראה היום-יום שלנו, כמה אנחנו יושבים, כמה אנחנו פעילים, פעילות גופנית, אם אנחנו מעשנים, שותים אלכוהול, כל מה שנוגע לאורח החיים שלנו. בהנחיות אנחנו רוצים להגיד לו על מה לבסס, מאיפה לקחת את המידע. להגיד לו, תביא לי את המידע ממקורות מדעיים, רפואיים, מאמרים, איך שאתם רוצים, דיאטניות, איך שאתם רוצים את המידע שלכם, וגם להגיד לו איך אנחנו רוצים את התוצר. אם אנחנו רוצים, תכין לי ממש תפריט מסודר מה לאכול כל יום, או תעשה לי רשימה של מה כן לאכול, מה לא לאכול, טבלה לכל ימות השבוע, כאילו ממש להסביר איך אנחנו רוצים שהתשובה שלו תראה. שהפלט יצא. בדיוק. כן. עכשיו, מעבר לדבר הזה, זו נגיד סתם דוגמה ספציפית שהתלבשתי על ירידה במשקל, אבל אנחנו גם כן יכולים להתייעץ איתו, למשל, על לבדוק התנגשויות בין תרופות שאנחנו לוקחים, הרבה פעמים כשהולכים גם לרופא גסטרו בשביל המחלת עיכול, וגם לרופא אחר בשביל המחלת עור, וגם לרופא אחר בשביל המחלת פרקים, כל אחד נותן תרופה, אז אפשר רגע לבדוק, גם הרוקח כמובן אמור לעשות את זה, אבל אפשר רגע לבדוק גם אנחנו שאין פה התנגשויות, שאין פה בעיה עם כל התרופות השונות. כן, בדיקת קונטרה-אינדיקציות זה אחד הדברים החשובים, ואני אגיד שאנחנו משתמשות באתר למטפלים מיוחד כדי להכניס, ואני רואה הרבה פעמים שאני מכניסה את זה לאתר, זה נותן לי נתונים מאוד מדויקים, שמתבססים על מחקרים, ובעצם זה מנוע חיפוש מאוד איכותי, ובבינה הוא לא יודע את הדברים שרשומים שם, כי בסוף יש אפשרות למנוע ממידע לצאת לבינה, כי הם חוסמים את הטוקן או משהו כזה. כן, שזה אתרים שהם בתשלום. כן, משהו טכנולוגי. אז הוא לא מבוסס על המידע הזה, החשוב. אז לקחת גם את זה בערבון מוגבל, זאת אומרת, כן דווקא לשאול רוקח ורופא במקרה הזה, אבל להכניס לו את זה כדי שכן זה יהיה בתוך המידע שאתם נותנים לו. אני אגיד שגם מבחינת תזונה, חשוב להגיד אם אתם גם אלרגיים למשהו, וגם אם אתם צמחונים, טבעונים, יש משהו שאתם לא אוכלים, אתם עושים איזושהי דיאטה מסוימת, אז לציין הכל. ממש תעשו לכם אפילו איזשהו מבנה עם כל הדברים שאמרנו, שיהיה לכם את הפורמט, ותוכלו למלא ולראות שאתם לא מפספסים שום דבר. מי שרוצה להרחיק לכת, לבנות איזה אייג'נט לדבר הזה, איזשהו סוכן חכם, אבל בכללי, אנחנו תמיד מזכירות זה רק במידה שאתם כבר פונים, אבל אם יש לכם משהו שהוא קריטי, נא לפנות לגורם מוסמך, או אפילו אם אתם חושדים שזה יכול להיות קריטי. כן, תמיד עדיף ללכת לאיש מקצוע, גם שבאמת רואה אתכם, מרגיש אתכם, לוקח בחשבון את כל הדברים, גם שזה מה שהוא למד והוא יודע במה הוא עוסק ומה הוא אומר, אבל אם בכל זאת באמת אתם מתייעצים עם ה-AI, אז עדיף לעשות את זה בפורמט הזה. בדיוק, אז עכשיו אנחנו נגיד מה לא לעשות, מה רשימת הדונט שלנו. אז לא לתת מדד אחד, לא לשלוח רק בדיקה אחת, תראה, הסוכר שלי גבוה, מה דעתך? כן, למרות שזה הכי מתבקש, אתה מקבל את הרשימה של הבדיקות דם, יש מדד אחד שפתאום מסומן באדום, אוקיי, אני אקח את זה, אני אשים את זה בצ'אט, ואני אשאל אותו מה זה אומר. בדיוק, גם זה מצחיק, כי אנחנו בעצם לא נותנים לו שום רקע, ואנחנו כזה, לצורך העניין יש סוכר קצת גבוה, ויכול להיות שבדקנו את זה בכלל לא בצום, ואז יכול להיות שזה לא משהו שהיה יבדוק, ידע, וגם אנחנו רוצים שעל בסיס זה, הוא ייתן לנו להחליט איזה תוסף לקחת. אז לא לתת לו להחליט לפי מדד אחד, בבקשה לתת לו את כל הבדיקות, את הרקע, מתי עשיתם את זה, באיזה שעה, מה ניסיתם לבדוק לצורך העניין,
אל תשאלו אותו, האם יש לי X, אוקיי? לא להגיד לו, האם יש לי קנדידה, האם יש לי סיבו, האם יש לי דלקת בגרון, כי אז אתם בעצם נועלים, והוא יחפש לפי המילות חיפוש שרשם, הוא בעצם מכניס את זה כמילות חיפוש, בתוך האינטרנט, והוא ידע לגזור את המידע משם, ולהתאים אותו להבחנה שאתם נתתם, וכך הוא בעצם מחזק את ההבחנה השגויה. אז תמיד עדיף להגיד, מה לדעתך זה יכול להיות? לתת לו לפתוח את הראש, לא לסגור אותו לאפשרויות. כן, באמת לתת לו את כל התמונה המלאה, ועכשיו שירוץ, יחפש, יבדוק, יחזור אלינו עם המסקנות, יכול להיות שאחת מהן תהיה מה שבאמת חשדנו בכל מקרה, ויכול להיות שפתאום הוא יביא רעיונות אחרים לגמרי. כן. אז זה הדונט שלנו. תספרי לנו מה קורה כשאנחנו לא מקשיבים לדונט. כן. אז עשינו ככה קצת מחקר לקראת הפרק, כי אנחנו נתקלות הרבה, גם בקליניקה וגם באופן כללי, באנשים שמתייעצים, ותמיד יש בראש את כמה הרי גורל ולאיזה אסון זה יכול להוביל, ורציתי לבדוק אם באמת נרשמו אסונות. אז זה כמובן לא במטרה להפחיד או משהו כזה, אלא כן לשקף את מה יכול להיות כששואלים את ה-AI בצורה לא מספיק טובה, וכשהדברים משתבשים. אז זה המקרה, כאן במדינת ישראל, לפני בדיוק שנתיים, במאי 2024, של בחור בן 60 מהמרכז, שהרופא אמר לו שיש לו לחץ דם גבוה, ובמקום לשאול את הרופא מה לעשות עם הלחץ הדם הגבוה, הוא הלך ל-AI ושאל אותו, יש לי לחץ דם גבוה, אני רוצה להמשיך להמליח את האוכל, איך אני יכול לעשות את זה בלי להעלות את הלחץ דם שלי? אז ה-AI נתן לו כל מיני מוצרים שהם, נקרא לזה תחליפי מלח, שהם לא מבוססים על נטרן, שהוא זה שמעלה לנו את הלחץ דם, ואחד המוצרים שהוא הציע, כלל ברומיד, שזה איזשהו חומר שכן יש לו את האפקט המלוח, אבל הוא גם במינונים גבוהים יכול לגרום לנו לרעילות. הבחור הזה באמת קנה את הברומיד, והשתמש בו בנדיבות באוכל, המליח איתו את האוכל במשך מספר חודשים. כשבאיזשהו שלב התחילו להופיע אצלו כל מיני תופעות כמו בלבול, חולשת שרירים ברמה שהוא לא יכל ללכת, חוסר התמצאות בזמן ומרחב, ממש תופעות ממש מאתגרות, שבסוף גם הובילו אותו למיון, ומשם לאשפוז, באסף הרופא. ואחרי תקופה שהוא היה מאושפז ולא הבינו מה קורה, בהתחלה חשבו שזה איזה שבץ מוחי חמור, משהו שהתפרץ, לא הצליחו, כל הבדיקות חזרו תקינות, לא הצליחו להבין מה קורה. עשו תחקור ממש יסודי של בני המשפחה, על האורח חיים שלו, על מה הוא אוכל, על מה הוא עושה, ואשתו פתאום אמרה שהוא התייעץ עם ה-AI לגבי הנושא של הלחץ דם. הם הביאו את המלח שהוא השתמש בו למעבדה, וקלטו שיש בו את הברומיד, בדקו לו בדם את הברומיד, וזה היה פי 50 מהרמה שנחשבת לתקינה בגוף, ולמזלו של הבחור קל מאוד לטפל בזה, ובגדול עשו לו טיפול שככה שטף את הברומיד מהגוף, וכל התופעות נעלמו, והוא הסתדר חזרה, ושוחרר הביתה בריא. אבל תבינו לאן זה יכול להידרדר. זה ממש דוגמה גם ממדינת ישראל, לא מאיזה מקום שכוח אל פה באסף הרופא, ואני מתארת לעצמי שגם הרבה פעמים זה אפילו לא מגיע גם לחדשות, זה גם לא משהו שאולי בכלל אתם הגעתם לאיזושהי הבנה עם הרופא, או אם לא ניגשתם, אבל לא ידעתם שאתם מייצרים איזשהו נזק. הייתה מישהי שאני מכירה, סיפרה לצ'אט שהיא מתחילה להרגיש, שמתחיל להיות לה יותר שלשולים. ואז הוא בעצם זכר, שהיא אמרה לו, שזה סימן טוב שהשתמשה נכון בבינה, היא לקחה תוסף של מגנזיום אוקסיד, שיכול לגרום בעצם לשלשולים, כי זה חומר סינתטי שהגוף מוציא אותו. ואז באמת הוא אמר לה, תפסיקי לקחת, ואז זה עזר. אז זה שימוש נכון ומושכל, ובו זמנית גם מלכתחילה לקחת את המגנזיום אוקסיד, אני לא יודעת אם היא נשענה על הבינה, או מאיפה זה הגיע, או איזה טרנד שרץ ברשת, או איזה מגנזיום שקפץ לה באיזה פרסומת, ואז התחילה לקחת, אבל הוא לא התאים לה. ואני בטוחה שאם הייתה הולכת למטפל, הוא גם היה יודע לא לתת לה את זה, כי לא סתם היה לה שלשולים מזה. אפשר לצפות מראש, מטפל יכול לצפות מראש, מה פחות התאים למטופל מסוים, והיא באמת הפסיקה וזה הפסיק. אז אנחנו צריכים לשים לב שהנגזרות הן חשובות, גם כשהוא רושם מגנזיום צריך לדעת איזה, גם של איזה חברה, והאם יש בזה גם מעורבב בזה ויטמינים אחרים, ואז זה מוריד את המינון, כאילו יש כל כך הרבה
דברים בהקשר הזה. וגם, באמת צריך לשים לב שאנחנו לא לוקחים, תוספים הם, יצא בדיוק איזושהי כתבה, אני חושבת זה היה בוויינט, מישהי שלחה לי, קרובת משפחה, ואמרה לי, תראי, אופל, אומרים שאם לוקחים הרבה תוספים, זה יכול לפגוע בכבד. חייבת על חצות. כן, ואז אמרתי לה, ברור שזה יכול, אבל בשביל זה, יש אנשי מקצוע, בגלל זה אני יודעת איך לקחת אותם, כמה לתת, זאת אומרת, זה נכון, הכתבה הזאת היא לא טועה. נכון. לא שהיא טועה. כנראה זה בא בסימן קים קרדשיאן, שהיא לוקחת עכשיו, שמעתי שהיא לוקחת 35 תוספים ביום. אני בשוק מהדבר הזה, אני בשוק. אני מבינה שיש לך כסף בלתי מוגבל, אבל 35 תוספים ביום? זה ייצור עומס על הכבד. אומייגאד, ועל הכליות, ועל שאר הגוף, וזה ייצור חוסרים אחרים. וגם אפשר לראות בעצם, שמישהו ישלח לה את הפרק הקודם שלנו על ויטמינים ומינרלים, בבקשה. לגמרי. ואם אני לוקחת תוסף מסוים, אז אני צריכה גם לעשות מעקב על הכבד נגיד, ולראות אם האנזימי כבד עולים, או כל מיני מדדים שקשורים לכבד, או לכליות. אפשר לעשות מעקב, ואנחנו יכולים באמת לראות גם את התסמינים, שמטופל לא בהכרח ידע להגיד לבינה שזה תסמין, שהוא חווה. תסמין של הטיפול. ושזה בכלל של התוסף, כי הוא לא הכניס לו את זה בכלל. ועזבו שאני לא אדבר על זה שבכלל מרגישים שהתוספים לא עוזרים, כי לוקחים את התוסף הלא מתאים. הלא מתאים, הלא נכון, בנגזרת לא נכונה, זה בכלל גם דיברנו על זה בפרק הקודם. ואנחנו תמיד רוצים לקחת את התוספים בצורה מושכלת ולא יותר מדי. אם אנחנו רוצים עכשיו בתקופה מסוימת לטפל במשהו X, אז אפשר גם להוריד רגע איזשהו תוסף שאני לוקח באופן קבוע, נגיד ויטמין C או איזושהי פטריה אנטי-אייג'ינג כזאת שאנחנו כזה nice to have לוקחים אותה, אז זה זמן באמת להוריד את הדברים האלה, ולכן באמת צריך לעשות איזשהו תיעדוף, וכדאי שמישהו כן יעשה את זה. זה אגב אפשר להוסיף את זה לחיפוש שלכם בבינה, כשאתם כבר מחפשים, להגיד מה כדאי לי להוריד כבר ממה שאני לוקח, כרגע כדי לטפל בבעיה הזאת, ולא ליצור עומס. אז שתדעו שיכול להיווצר עומס. כן, למרות שגם לא הייתי נותנת ל-AI את המנדט להגיד לאנשים להפסיק לקחת תרופות או תוספים. לא, תרופות בוודאות לא, אבל תוספים גם תלוי כן. איזה תוספים, איזה מחלה. כן, תלוי זה המילה, אני חושבת שאנחנו אומרות פה הכי הרבה. כן. זה באמת כל כך תלוי, אתם כל אחד הוא שונה. ממש. יכול לחשיר זה, יש בך משהו מיוחד, את לא דומה לאף אחד, זה. שזה. תזכרו שהשיר הזה יישב לכם באוזן. כן, גם קרה לי יותר מפעם אחת שאני ממליצה למטופלת איזה שהם תוספים, ואז המטופלת הולכת ובודקת עם ה-AI, אם באמת התוסף הזה רלוונטי לה, ואז לצורך העניין הוא אומר שכן או שלא, ואז היא מחזירה לי את התשובה, והיא אומרת, שומעת, אמרת לי לקחת X, ובדקתי עם ה-AI, והוא אמר שזה מסוכן לי בגלל שככה וככה. איך אני אוהבת. כן, ואז אני מתחילה להסביר שהצמח הזה, אם משתמשים בעלים שלו, זה מטפל בדבר אחד, וזה באמת לא רלוונטי לה, אבל אני נתתי את השורש, וזה בדיוק עונה על מה שהיא צריכה, וה-AI פשוט לא יודע, כי לא נתנו לו את התמונה המלאה. אוי, אני מתה על זה שאני צריכה גם לשלול את הבינה, גם אגב, אוהבים לשלוח לי סרטונים בטיקטוק, אין לי טיקטוק, אין לי אפשרות לראות, די לשלוח לי. זה לא נפתח. כן, אבל לא משנה, גם באינסטגרם שולחים, ואני עכשיו צריכה לצפות עכשיו דקה בסרטון הזה, שאני בכלל, מי הגורם הקליט את זה, מי זה? זה מישהו שעושה סרטונים ויראליים. למה אני צריכה מילא מי זה? על מה הוא מבסס את זה? כן, עכשיו אני צריכה לשלול ולהסביר, זאת אומרת, זה עוד עבודה שנדרשת מאיתנו, כי המידע קיים ברשת, אנחנו כנראה לא ממציאות שום דבר בטיפול, אנחנו רק מתאימות את זה. מייצרות איזושהי סינרגיה נכונה בין כל הדברים, וגם אין בינה שתוכל להבין נפש. לא משנה, אני יודעת שאנשים שם מתייעצים עם הבינה, כאילו זה איזה פסיכולוג. נכון. אי אפשר לייצר טיפול מסודר, בטח לא לחבר אותו לרמה הפיזית, והאמת שבפרק הבא, אנחנו נעשה ספוילר, אנחנו ממש נדבר על המשמעות הרגשית של מחלה, על המסרים שמביאים אותם, וזה משהו שהבינה לא יכולה לעשות, כי זה יותר מדי. כן, כי גם אם נלמד אותה ש-X שווה Y, יש פה משהו שהוא מעבר, יש פה משהו שהוא בתחושה, שהוא בווליום של הכל, יש פה משהו שהוא מעבר. כן, אנחנו בסוף לא גוף וגם לא רק נפש, יש פה איזו רוח מסוימת ואנרגיה מסוימת שמרגישים אותה גם בחדר, מי שיושב מולך. כן. איך הוא, אם הוא חם מזג, איך הוא יושב, מה הוא מרגיש, זה משהו שאתם גם לא יכולים להעיד על עצמכם, זאת אחת
הנקודות החשובות שהבינה לא יכול, אתם מכניסים לבינה מידע שרק אתם יודעים על עצמכם, ובעצם רק 5% מודע בחיים שלכם. 95% מהדברים הם לא מודעים. מה שמטפל יכול לשקף ולראות ולהכניס ולהגיד, הוא טיפוס של חוסר, הוא טיפוס של חום, הוא טיפוס לחוץ, אולי אתם בכלל לא רואים את זה על עצמכם. כן. אז אתם בעצם ממש מתאים פה מידע לפי איך שאתם תופסים את עצמכם. כן, בדיוק. אז איכשהו הגענו פה לסיומו של הפרק. וואו. כן. ממש. אז אם נסכם את כל הדברים שאמרנו, באמת, ה-AI נמצא בכל מקום, אם זה בטלפון, במחשבים, בכל העסקים וההייטקס, ובאמת בכל מקום, ואין סיבה לא להשתמש בו, פשוט צריך לעשות את זה בחוכמה. אנחנו מבינים שה-AI לא מחליף את הרופאים, לא מחליף את הנטורופטים, לא מחליף טיפול שמותאם אישית, בן אדם, מטפלת שמסתכלת עליך ורואה וקולטת את כל התמונה ומתאימה לך טיפול אישי בהתבסס על כל התמונה. ובכל זאת, אם אנחנו כן רוצים לשאול את ה-AI, אז חשוב שאנחנו נדע איך לגשת ואיך לתאר לו נכון את כל התמונה, ואיך להסביר לו את כל המצב ואת כל הסימפטומים שלך ואת ההבחנות שלך ואת כל מה שאת מביאה איתך, את התרופות והתוספים, ומה את רוצה להשיג בלי להטות את השאלה כמובן, ולתת את כל התמונה. כי אחרת התשובה תמיד תהיה לא מספיק טובה או לא מספיק מותאמת אלייך. בדיוק, גם קצת נוח לפעמים AI שאפשר להכניס כזה, מה אתה אומר, אתה אפילו לא צריך לנסח את השאלה כמו שצריך כדי שיבין אותך, כי הוא כאילו קצת מבין מעבר, כן. ואז אנחנו כזה, רק לכתוב כמה שאתה אומר, שיפיק לי איזה פלט שאני רגע אשען עליו, אבל רגע, כשזה קשור לעניינים רפואיים, תשבו, תרשמו לכם את הפורמט, תראו שאתם מכניסים את כל המידע, ואז תשלחו, ותשימו לב ותהיו במודעות שיש הטיות, הוא יכול לפספס סימני אזהרה, אז רק תשימו לב לזה. כן, ותמיד לקחת בערבון מוגבל גם את התשובה. זאת אומרת, אם התשובה לא הניחה את דעתכם, ואתם עדיין חושבים או חושבות שיש לכם איזשהו תסמין, סימפטום, שמצריך בדיקה רפואית דחופה, תיגשו לבדיקה רפואית דחופה, גם אם ה-AI אומר לכם, עזבי, הכל בסדר, את יכולה להירגע. תמיד לקחת את זה בערבון מוגבל, אם ה-AI אומר לך להוריד איזושהי תרופה, להוריד איזשהו תוסף, תבדקו את זה עם איש מקצוע, תוודאו שהדברים באמת נכונים. גם אם הוא מתאים לך תפריט, אני הייתי עושה על זה עוד מעבר, אפילו במינימום להעביר את זה רגע לכלי AI אחר שיביע את דעתו על התפריט. תמיד תיקחו את זה בערבון מוגבל, תמיד תזכרו שיש סכנות, החל מבזבוז הזמן שלנו ועד פגיעה רפואית משמעותית. וזה גם בסדר שאתם עושים דאבל צ'ק, דווקא אפילו פה אני רוצה לחזק. זה טוב שאתם עושים דאבל צ'ק, כי אתם לא נשענים על כל מה שאומרים לכם ואומרים אמן, אלא באמת בודקים את מה שאמרו לכם, וזה מצוין, ואנחנו מחזקות את זה, רק לשים לב באמת לא להישען על זה לחלוטין. כן. מוזמנים ומוזמנות לספר לנו כאן בתגובות מקרים שהתייעצתם עם ה-AI וזה עבד אחלה או פחות. וכמובן מוזמנים לשלוח את הפרק הזה לכל מכורי ה-AI שלא זזים מילימטר בלי להתייעץ עם קלוד או הצ'אט או ג'ימיני או כל כלי אחר. ניפגש בפרק הבא.